נתנה לך סבוניה, נתנה לך וואו, איזה בגדים יפים! וואו! איזה בגדים סולו! יש לך החלטיים שלוש לא, נראה לי שתמיד בסדר טיפים שלא מתאים. וואו! להדליק אור קצת ולכן למה? בדיוק על השולחן. אבא, הבאתי לך דברים לתיקון. כן, בבקשה. אנחנו בונים למונתה. איזה יופי. מה אתם בונים? מגדלים? כן. גם שחר בונה מגדלים. גם יונתן, איזה יופי יונתן בונה. כן, ותראו את יובל, מה הוא בנה. כן, תשימי, למה לא? כן. איזה יופי. יובל בנה קונסטרוקציה. איזה יופי. וואו. אתה רוצה יונתן? כן, רוצה לחבר אותם? כן. הנה. איזה יופי של ארמון בניתם ליונתן. איזה יופי. אז הייתי יושבת שמה, עם הגבר, היינו יושבות על המקים, הרגליים בחוץ, והיינו לוקחים שפריצה ומשפריצות על הראשים על מגדל מים. היינו צוחקות. יום אחד, אישה אחת עלתה לפה, אתה זוכר רגע? וצעקה שיש לו שעון חדש והוא התקלקל. אתה זוכר? אז אבא אמר לה, אני יודע לתקל שעונים, אני אתקל את השעון אם הוא התקלקל. ואז הצעקנו. עוד שהיינו מפריצות ככה, ואז מתחבות מתחת למעקה, מתחת לחומר, והראו אותנו. יאללה, בואו לאכול. בואו לאכול. יאללה, בואו. אני עשיתי שתי פשטידות, היתר אחיות. וואו. בואי תתחילי מה את כל רוצה. הכבוד. תגידי מה את רוצה שאני אשים לך. יש פסטה. בוא נשמע, את עשית? אני עשיתי רק עוגת גבינה. רק עוגת גבינה? רוצה פסטה פסטו? רוצה פסטה פסטו? פסטה פסטו. יובל לי, ככה. בואו, שבו כאן. הם בונים ליונתן, הם בונים לו. שב אתה פה. זה הכי טוב, בראש השולחן. זאת לא חשוב, זה בסדר, שבי כאן, אולי נקרא לקום. יאללה. תביא את הצלחת. יש לך מגילה כאן על ידך. איזה ציור יפה אתה מצייר. יונתן רוצה לשבת עם כל הילדים? איזה יופי, משרוקי. זה באמת טוב מאוד. כל זאת יותר גדול לפני קילו רבו. וואו, משרוקי. ירדנו. למה לזרוק? לא כואב הלב? ככה זה הבא. אני לא אוכל את זה. יונתן, בוא איזה יופי, אתה משחק עם יובלי.
הנכד הגדול והנכד הקטן. איזה חמודים שאתם. בואו! עם מה אתם מצחקים? איפה נתקע הכדור? שזה... אתה רוצה שאני אנסה להוציא את הכדור? רק לנצח אותה. תשפריץ. בוא נראה איך אתה משפריץ. כן, גם אתה, תשפריץ. תשפריץ, הנה. זה חזק. חזק. יופי. אתה יוצא? בוא נראה. יופי. ראית? הנה, תעשה. יונתן, כן, תשפריצי עליו. תשפריצי עליו. תשפריץ. אני? תשפריץ עליך? לא! יונתן, יונתן, מה אתה משפריץ? מים? כן? אני לקחתי את המובייל, אני נמצא גם שנה באותו דבר, ואני עושה את כל דבר, שבלא מורות ההורים כתוב קוצה לכל השבוע, להתחרב בהם קצת. כן, אבל השאלה למה אני יכולה להוסיף, ולצלם, המנכ"ל לא מעשה שהיו עדכונים אחרים, צריך לדעות מסוברת, קצת יד זה החוק החדש, זה על פי יד 12, זה היד של ההתחלה, זה ההוראה החדשה. זה ממש יותר פשוט המון שעות. גם על חוק ההתחלה, את צריכה למלא תוך כל ילדים, כל תוך ספר. את צריכה לכתוב, כי אלה ילדים עושים מהסוגים מאוד, זה חוק ההתחלה, שנכנס עכשיו בשנה ב-2013, זה אומר שכל הילדים, גם ילדים שהם מוכנים וגם ילדים שהם